זה תלית בית יוסף עם כתר עדין בצבע של התלית. יפה, נכון? תלית מאוד איכותית. עכשיו תספיר, תצלמי אותי לבש את התלית. אתה חסית זה תלית בית יוסף, מאוד יפה ומפוארת. כמו שאתם רואים, תלית חלקה, אבל היא מאוד איכותית. תלית מאוד איכותית. מי שלא יפגס ובלגן בתלית, תלית איכותית ויפה, אפשר לקנות תלית כזאת ולעשות עליה את הכתר הזה שהוא מאוד יפה ומכובד, לכבוד התלית. נכון?